חז"ל הצליחו לשכנע את ההמון שיצייתו לדבריהם על פי שלושה יסודות. על השקר, הפחד והציות. השקר, הם משקרים על ידי זה שהם אומרים, תדע, יש לך גיהנום, יש לך שכר גן עדן, יש לך עולם הבא וכו' וכו'. השקר הזה גורם לפחד, אתה לא רוצה לא לציית, כי אז אתה תקבל עונש. ואז אתה מציית. עכשיו אני רוצה להראות לך את ההבדל בין הרמב״ם הפילוסוף ששם את התבונה כמקור סמכות לידיעה וכמקור סמכות לחוכמה יותר מכתבי הקודש. ואחר כך אני אביא לך את דברי חז"ל שהם כתינוקות בבית ספר יסודי שהרמה שלהם באמת נמוכה. אז הרמב״ם בפרק חלק בפרק סנהדרין יש לו פירוש למשניות. ובפירוש המשניות אומר הרמב״ם כך, אני אקריא לך בפרק עשירי, אומר הרמב״ם שאנשים חושבים שימות המשיח, תחיית המתים, השכר פה בעולם הזה על המצוות וכו' וכו', אומר הרמב״ם כל הדברים האלה, אלה דברים סתם. כדי, חז"ל אמרו אותם, זה כמו שאומרים לתינוקות, אתה תקבל סוכריה אם תעשה כך וכך. אבל זה לא דברים הרציניים, זה לא תכלית האדם. אלא מהי תכלית האדם, אומר הרמב״ם, שים לב טוב. אני מקריא לך מפרק חלק, פרק עשירי, פירוש המשניות לרמב״ם. ולא תהיה אצלו תכלית לימוד החוכמה, לא בשביל סוכריות, ולא בשביל לקבל שכר בעולם הבא. מה תכלית לימוד החוכמה? לדעת אותה. איזה יופי. לדעת את החוכמה, זהו. אבל לעומת הרמב״ם, תראה את חז"ל. חז"ל באים ואומרים את הדבר הבא. הם מספרים לנו את הסיפור שכל המלעיג במסכת עירובין דף כ"א עמוד ב', כל מי שלועג לדברי חכמים נידון בצוער אותך, אז יש פה מעגל סגור. הם מדברים שטויות, אתה רוצה לבקר אותם, כי אז בעצם כשאתה מבקר אותם אתה לועג להם. אבל אז הם אומרים לך, אוי אוי אוי, כל העולם לועג על דברי חכמים נידון בצוער אותך. וכל מי שעובר על דברי סופרים חייב מיתה. אוי, איזה פחד. עכשיו תראה את רבי יוחנן במסכת סנהדרין, דף קוף עמוד א'. הוא אומר ככה. עתיד הקדוש ברוך הוא להביא אבנים טובות ומרגליות שהן 33 עמות, 15 על 15 מטר, בגובה של 10 מטרים. מרגליות כאלה ענקיות. לגלג עליו אותו תלמיד אמר לו, אין דבר כזה. ואז רבי יוחנן אמר לו, אתה מלגלג על דברי חמי והרג אותו.